שיחה בין המנחים, צחקוק. צחקוק, המנחה פונה למנחה שנמצאת לצידו ושואל אותה איך היא מרגישה הבוקר. המנחה תענה לו שמצוין, למרות שהרגע היא דיברה עם הסוכן שלה ואמרה לו שאם היא תמשיך להנחות תוכניות בוקר, היא תתאבד. המנחים יספרו לכם מה כתוב בעיתון, בתקווה שיתפסו אתכם רגע לפני שאתם קוראים אותו בעצמכם, או רגע לפני שאתם גולשים באינטרנט, ואז יש לכם יתרון עליהם. אני אתן סקירה מהירה על האייטמים שיהיו בתוכנית. בהמשך, אקטואליה, נדבר עם מישהו שקרא לו אסון, וכמובן אייטם קליל על מישהו שגר רחוק והצליח לגדל ירק גדול במיוחד. המנחה יזכיר שעוד דקה עוברים לחדשות, וכבר מדבר עם קריין החדשות בחלונות, שיחת חולין קצרה עם הקריין, עקיצה על מצב העייפות שלו. הקריין יוצא מהדמות הרצינית, עונה, אבל מיד חוזר לממלכתיות, כי בכל זאת, מעברון גרפי. אני מספר לכם ב5 דקות את כל החדשות שתשמעו בשעה הקרובה, בצהריים, בערב ובחדשות חצות. בסוף המבזק אני חוזר לאולפן בחלונות, בניסיון לרכך את המעבר לאולפן ולשדר משהו אופטימי. אני לא אפספס את ההזדמנות להגיב על האייטם האחרון שבחדשות, וחוזרים לתוכנית הבוקר, וכבר נמצא איתנו אורח שיודע לפרש את מה שקורה עכשיו בפוליטיקה, כי הוא פעם עשה משהו ואנחנו כולנו לא. אני אדבר בקול תקיף ואספק לכם עובדות מרשימות שיתנו לכם תחושה שאני יודע על מה אני מדבר, כי בכל זאת עשיתי פעם משהו. לאורך כל התוכנית אני אנסה להתערב, אבל המנחה לא באמת ייתן לי לדבר באייטמים הרציניים, אלא רק בכל מה שקשור ללייפסטייל, אופנה ושטויות. המנחה מבקש ממנה שקט במבט מתנשא, כי בכל זאת הוא היה פעם בגלץ. בכל מקרה השידור ממשיך עם קצת מתח מיני בין המנחים, והאורחים ממשיכים להתחלף מהכבד אל הקל. אני חבר כנסת שאף אחד לא מכיר אותו, ולכן הסכמתי לבוא כל כך מוקדם בבוקר לתוכנית שלכם. אני אורח פחות רציני, ובאתי לתת טאץ' קומי לכל הדיון, אבל אי אפשר באמת להצחיק בבוקר, אז מקסימום אני עורר גיחוך. אני אורחת מטעם חברת מוצרי קוסמטיקה ששילמה על האייטם. אני אמליץ רק על המוצרים של החברה שלנו. אני אדבר על תוכנית הריאליטי הגדולה שמשודרת כאן בערוץ, כי אני פעיל מהעונה הראשונה ואין לי עבודה. אני אורח מתחום הספורט. ובגלל שאני לא מבין בזה כלום, נעשה את השיחה בקצרה, וזה הזמן לסכם את השעה הזו ולעבור שוב למבזקן, והפעם אין זמן לשיחת חולין. ולכן נתחיל. המבזק יהיה קצר מהרגיל. חוזרים אלינו כמה אייטמים קצרים שמדברים על אופנה, לק חדש, בעלי חיים למסירה, שגם חרבנו לי על הדפים איזה קטעים, נעלה את זה ליוטיוב. תודה שהייתם איתנו. מיד אחרינו מנחה בן 80 שידבר עם אנשים בני 90 על אנטי-אייג'ינג, ועל זה ש90 זה המאה החדש. אני אבקש מכם להיות איתנו מחר בבוקר, וגם הצצה קצרה לפקקים עם התנסות, כאילו אנחנו לא ניתקע בהם עוד דקה בדרך לבית שלנו בלב תל אביב, ממנה לא נצא לעולם, אלא היא מעורבת בסיפור מצלמת טלוויזיה. דיבורים, שיחת חולין שמעידה על זה שמגישים המדברים ביניהם גם כשלא מצלמים. דיבורים. המנחה מדליק את הטלפון, בודק אם מישהו ראה את התוכנית ושלח אס-אמסים, מתאכזב שיש לו רק אס-אמס אחד מחברת הסלולר שמאחלת לו צום קל.